אימא, לאיזה מטריד זה? היי אנשים! מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל, והיום אני עם חבר שלי ניקיטה. אם אתם זוכרים בסרטון... קודם. אז הגבתי בפעם הראשונה לסרטוני טיק טוק הישנים שלי, והפעם החלטתי לצרף חבר שיגיב לפדיחות, כי זה הולך להיות מאוד מביך. אנחנו הולכים להגיב לתמונות מהאינסטגרם שלי. אתה מוזמן לרדת עליי? אין בעיה. מי שלא עוקב אחרינו מוזמן לעקוב. אז עכשיו אני הולכת לגלגל שנים עד שאני אגיע לפוסטים הראשונים שלי באינסטגרם. הפוסט הראשון שהעליתי לאינסטגרם ב-2014. לא הכרתי אותך בתקופה הזאת. אז אני רשמתי פה, מיכל זו אני וזהו שמי. שלום מיכל, נעים להכיר. התיק שלי. יש לי פה תמונה שהעליתי שיש לי 5,000 רשומים. למה העליתי תמונה של נעלי ספורט? זה כאילו החיים שלי משעממים, קניתי נעל ספורט. זו תמונה חמודה, אבל גם פילטר מזעזע. כולם עשו פעם פילטרים מזעזעים. תסתכל איזה משקפיים מכוערים יש לי. וואי, לא היה לך טעם במשקפיים פעם. עכשיו יש לך הרבה יותר טעם. אתה יורד עליי? סתם לא, אני מרשה לך. זה כאילו, אוי, תראו, אני בצבא. יש לי נשק, אומייגאד, תראו אותי. העליתי פה מלא טאמבנלים של סרטונים שלי. העליתי מלא דברים לא קשורים, כאילו, מה זה? העליתי את עצמי עורכת סרטון. על פילטר. מזעזע. להקי, כאילו... ניסיתי להיות פה טאמבלר. אז כאילו כזה עשיתי סט מגניב כזה עם בושם ועיתונים. וכזה, אומייגאד, אני יוטיוברית, תראו אותי. זאת תמונה של זיכרונות. כן, אבל למה שמתי פילטר? פילטר צהוב כל פעם. כן. כי היית צהובה בצבא. וואו, תראה את השיער שלי. מה לבשתי? זה פיג'מה, לא? לא, זה הלבוש היומיומי שלי. זה לא פיג'מה. היום תמונה של אוכל, אני אעלה מן הסתם לסטורי, לא לפיד. כן. זה לא נראה מגרה. אני לא מבינה מה חשבתי לעצמי. העליתי פה פשוט סלפי של הפלאפון. כאילו, אני השתמשתי בפילטר שמנקה את הפנים, וכזה לא רואים חצ'קונים ולא כלום. ואז רואים שהגבות שלך מטושטשות וכל הפנים מטושטשות. כן, בדיוק. למה השתמשתי בפילטר ביוטי? פה לא השתמשתי בפילטר ביוטי. להיפך, הגבלת את השארפנס עד הסוף. כן, זה מהטירונות. זה המסע קומטה. הפרצוף שעשיתי זה כזה... זה חמוד, אני נראית כמו ילדה בת 6. אני אוהבת לצלם את האוכל של עצמי ולצלם את השעון שלי משום מה. אוקיי, פה זה כזה... השכנים אוהבים לשיר לעצמם. יו, זו תמונה שאני לנצח אזכור. זה הצופים הראשונים שפגשתי אי פעם. זה היה בסופר פארם עם אח ואחות. הם כזה באו אליי ואני כזה, אתם בטוחים שאתם רוצים להצטלם איתי? כאילו, מה, אולי הם התכוונו למיכל אחרת? זה ישן רצח, זה אחד הסטים תמונות שראיתי כשדפדפתי בפייסבוק של מיכל ובאינסטגרם, עוד לפני שהתחלנו לצאת. אני כזה, אוקיי, בואו נראה מי זאת. ממש התלהבתי מהסט הזה. זה אגב. וואלה, ניקיטה, אז בעצם עשית לי סטוק לפני שהכרנו. הייתי סטוקר, רדפתי אחרי מיכל. אני הוצאתי עם הסטוקר שלי? הסתכלתי בחלון ככה, עשיתי. אוקיי, טוב, זה הזמן להיפרד. אבל חשבתי שאחרי שנים, את תסלחי לי. אם אני אספר לך עכשיו, זה כאילו יעבור ולא יהיה לך. טוב, ביי. סתם. דאק פייס מוזר. שלום, אני... מה, לא, אני באמת מנסה להבין למה העליתי... מה ההיגיון בזה? למה יש לזה 188 לייקים? יואו! התמונה הראשונה שהעליתי עם טל כהן. נראה לי זו הפגישה הראשונה שלי איתה, זה היה בצילומים למגזין דיימונד. או, וואו, כל כך מרגש לראות את הרגליים שלך. הנכדים שלך יגידו, סבתא מיכל, תראה לנו איך היית נראית פעם. אלו הרגליים, אלו האצבעות שלי. תרכיבו לעצמכם תמונה שלי. העליתי תמונה של עצמי מנגנת על גיטרה ורשמתי לא באמת יודעת לנגן על גיטרה. כי הייתי בשוק, אמרתי, את יודעת לנגן בגיטרה ולא סיפרת לי. למה צילמתי חנות בגדים? אחלה מבצע לדעתי, 49.90. כזה אני... אומייגאד, זה כאילו אני סלב ומאפרים אותי, אני חייבת לעשות איזה תמונה באינסטגרם. אני כזה... יואו, ניסיתי פה להיות מגניבה. אמרתי כזה לאחת החברות שלי, צלמי אותי כאילו אני לא שמה לב. למה צילמתי תיק
מה זה? מה זה? זה חיה מתה, מיכל. אימאלה, למה צילמתי את זה? לילה טוב, אלפקה? אולי זה צב? ניסיתי לעשות עיצוב מגניב, ויצא לי משהו מאוד מוזר. אוח, מאפרים את מיטל. כל פעם שאיפרו מישהי, אני כזה, אוח, מאפרים אותה, היא סלב! למה שאני אעלה תמונה כזאת מטושטשת? העליתי את הפרשנות של השם שלי. הטיפוס זורם, מתנוענת הרבה, בעלת חוש הומור, אופטימית מאוד. אוקיי, זה אשכרה דומה לי. כן, אבל את יודעת שזה כל זה חרפת. אני לא אומר שאת לא אופטימית וזה, אבל כל הפרשנויות של השם זה הכל חרטה. היוטיוברית הנבחרת! הפסדתי כמובן. קיצר, אני לא יודעת לצלם את עצמי כמו שאתם רואים, החלטתי לחתוך את כל הפנים שלי ולהראות רק את הלמטה. כן, מי צריך את המצח? כן, אף אחד. בוא נחתוך לעצמנו את המצח. לא. או, הנה אני בשמירה. יאה, מיכל הייתה עם פלאפון בשמירה, אני מבין. היום גיליתי לראשונה את הדיירקט, אז אם מישהו רוצה לשלוח לי לשם הודעה או משהו, אני עונה לכולם. פעם היה לי ממש קל לענות לכולם, היום זה כבר יותר מדי הודעות. למה? יש לי תמונה של המשטרה. והנה אני, מסתכלת על השקיעה, צופה אל העתיד, חיה בסרט כזה, אני בשמירה. זאת הפעם הראשונה שלי בגוגל. טוב, זה באמת מגניב, גם אני כשהייתי פעם ראשונה והיחידה בגוגל, גם התלהבתי. אני לא הבנתי מה אני גוגל, כאילו מה עשיתי שמגיע לי כל הטוב הזה. בואו, ארבע אחיות, כולם ביחד. הכפלתי אותי ואת אחותי, למה? זה כאילו, אוקיי, תמונה משותפת, גם ככה אף אחד לא יזהה שזה רק אנחנו. יואו, הנה אשלי ועידן. זה לא הפעם הראשונה שפגשתי אותה, אבל כאילו, ממש התלהבתי. ולמה צילמתי את רכבת ישראל? מהאלה שמתלהבים פעם ראשונה ברכבת. כן, פעם ראשונה יצאתי מהחור שלי לחור אחר. היום אם אני מעלה דבר כזה, ישר חושבים שזה פרסומת. אבל זה לא היה פרסומת. זה היה סתם כזה, אומייגאד, קניתי גלידה. למה צילמתי את הפנים שלי כל כך מקרוב? טוב שלא קירבתי את זה עוד יותר. כזה, בואו תראו את השחורים שלי באף. תמונה מלחיצה בלי להעליב. אני מסכימה איתה. היא מלא. זה נראה קצת קריפי כזה. העליתי מילקי, עכשיו גם זה לא פרסומת. אני ליטרלי התלהבתי שזה מילקי שייק, אז כאילו אמרתי, יא, בוא נצלם לזה תמונה לאינסטגרם. בוא נראה אם מישהו הגיב לי איכס ממוסחר. הנה, פרסומת חסויה. יו, העליתי צופים שלי, שהם צופים בסרטונים שלי. זו עוד הייתה תקופה שכולם צפו מהמחשבים. נכון. יו, כשלמדתי לתיאוריה. פה ניסיתי להיות מגניבה, ואמרתי, נראה לי לאחותי, כאילו אני קונה ואף אחד לא רואה אותי, וכאילו זה פפראצי. תמונה ישנה עם האחיות שלי. או, זו תמונה מהממת. כן? מה כן? לא, באמת? מה, זו תמונה באמת יפה. אהה. אני לא צינית. צילמתי. ספרייה זה נחמד, כשיש כרטיס ביד. טוב, שווארמה, תנחש באיזה שעה דפקתי אותה. זה היה בבוקר בטח שאיבדת לבסיס, נכון? שש בבוקר. אני לא שוחקת איתכם, כשאתם בצבא לא אכפת לכם מה השעה, שווארמה בפה. נכנסת תמיד, בכל שעה. או, פה קיבלתי דרגה, סמל. אימאלה, איזה מטריד זה. איזו תמונה יפה. כן, חמודים. עם כלבים חמודים שמצאתי כשהייתי בצבא. יו, דופקת המבורגר. אבולוציית המיכל מצוב בצבא. איך עברתי מחיל הים לקרבי. אני רואה שרוב התמונות שלי זה פשוט אוכל. וואו. מה קרה לך? בצבא היה לי אקנה מטורף. רציתי כאילו להראות לאנשים שאי, אני לא מושלמת. פה הצטלמנו כמה יוטיובריות ותיקות להפקה של נשף. זה נוסטלגיה מטורפת. תראי איך אני נראית, כמו איזה אימא בת 50. מה לבשתי כאן? מה זאת השמלה הזאת? זה אתה עשית לי ככה בשיער? כן? וצילמת את התמונה ואמרתי, איזה מגניב, בוא נעלה לאינסטגרם. את יודעת מה? אני מוריד עוקב. אני מורידה לך עוקב. זאת התמונה הראשונה שהעליתי אותך, לא ביחד איתי. ואז שאלתי מי חושבת שהוא חתיך. חתיך על חלל. לא, היו גם כאלה שרשמו לא חתיך, אני זוכר שזאת התמונה הזאת, אני בדקתי. גם שאלו אותי אם הוא חבר שלי ולא רציתי לחשוף את זה עדיין. או, את הלמור הזה אני הבאתי לך. נכון. רוצה סופגניה ילד? תראו, אני שותה מהקפה שלי. למה אני עושה כזה ככה? תראו את האוכל.
הנה, התמונה הראשונה שלנו ביחד. כשאני קיבלתי סמר ואתה קיבלת סמל בצבא. אוקיי, בוא נספר את הסיפור. פעם כשהייתי בצבא, בהתחלה גילחתי את הראש ממש. אחר כך קצת התחלתי, אתם יודעים, טיפה להרגיש יותר בטוח בצבא, אז התחלתי טיפה להאריך את השיער. ואז מיכל אמרה לי, וואי, אני מתגעגעת לקרחת שהייתה לך. היית ממש נראה חמוד וחתיך. אך אמרתי, טוב, בסדר, חברה שלי רוצה לראות אותי כך. אז עשיתי גלח. אז מן הסתם, כמו שאתם מבינים, עכשיו זה היה נראה מזעזע. כולם צחקו עליי עוד איזה חודש, ואז מיכל אומרת לי, בואי, לא תדע מה, באמת לא נראה טוב. ואמרתי, לא, אתה יפה בכל מצב. אבל... רק לא במצב הזה. לא, אבל עדיין, אני אהבתי אותך בכל מצב. לא משנה איך היית. גם אם הרסת אותה, אהבתי אותך. אתם מוזמנים ללכת לעשות לי סטוק לכל התמונות הישנות, כי מרגע לרגע זה מידרדר יותר ויותר. האם היית יוצא איתי בתקופה שהעליתי תמונות כאלה? א', אני יצאתי איתך בתקופה שהעלית את התמונות האלה, וב', לא באמת אכפת לי מהתמונות שלך באינסטגרם, האינסטגרם שלך. מה שאני רוצה להעביר זה שכולנו עושים דברים מפדחים. תאהבו את עצמכם בכל מצב, תדעו לרדת על עצמכם בצחוק. גם בעוד 10 שנים אולי תסתכלי על התמונות של עכשיו ותגידי פינת פרגן ליוטיובר. או יא יא יא. אז היוטיוברית שגיליתי ממש לאחרונה וכל כך אהבתי את הסרטונים שלה, דניאל יפימוביץ', והיא ממש קרובה ל-6,000 רשומים, ואני חושבת שלגמרי מגיע לה יותר. היא עושה מלא סרטונים של ולוגים ושאלות תשובות וטיפים. טיפ להצליח ביוטיוב זה פשוט להיות מי שאתה הכי אמיתי בעולם. אז אני אשים לכם קישור של הערוץ שלה, לכו תגידו לה שבאתם ממני ותראו לה אהבה. ואם הגעתם עד לפה, אז תגיבו עציץ. אם אתם רוצים, אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. ותפרגנו בלייק, נשמות. טוב, אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש!